אנחנו יש לנו פרשת שבוע, פרשת תרומה. דבר לבני ישראל ויקחו לי תרומה. כאן נשמח לפרשה הקודמת. ויבוא משה בתוך הענן, ויבוא משה בהר 40 יום ו-40 לילה. התורה שניתנה למשה רבנו ב-40 יום. אז אם כן, זה נרמז פה בתרומה. המילה תרומה זה תורה, תורה שניתנה ב-40 יום. כן? אז אומר, כאן עם ישראל צריכים לתת, ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. כאן למשה רבנו, הקדוש ברוך הוא, כאן לוקח נדבה מעם ישראל, שזה מעלה גדולה, זה זכות גדולה, שהקדוש ברוך הוא מוכן לקחת מאיתנו תרומה. לכן נאמר, ויקחו לי תרומה. למה? אני צריך לומר, ויתנו לי תרומה. אז מובא במפרשים פה, הרבה מפרשים, אסתר בת רחל, בתוך שאר כל מתי עמו ישראל. כן? אז אכן כאן בעניין הזה של התרומה, אז אנחנו, שהקדוש ברוך הוא מוכן לקבל מאיתנו תרומה, זה זכות בשבילנו. זה כמו בגמרא בקידושין, הגמרא בקידושין אומרת שאם אדם מקדש אישה, צריך לתת לה משהו, נותן לה פרוטה. אבל יש מצב שהאישה נותנת, יש מצב שהאישה נותנת והיא מתקדשת. איך? אומרת הגמרא, באדם חשוב. אז גם פה, הקדוש ברוך הוא, אין חשוב גדול מזה. והקדוש ברוך הוא מוכן לקבל מאיתנו נדבה שננדור וניתן לתרומת המשכן, אין לך מעלה גדולה מזו. לכן, וזהו, ועשו למקדש ושכנתי בתוכם. וגם מובא בחז"ל, בחסידות מובא בשם חז"ל, לא שיודעים בדיוק איפה זה, שעשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, מה זה בתוכם? בתוך כל אחד ואחד מעם ישראל. הרעיון הוא, זה לא שיהיה לנו מקדש חיצוני, אלא הרעיון הוא שהפנימיות הלב של האדם תהיה מחוברת לאלוקות, מחוברת להשם. וזהו, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. צריך אדם תמיד להתפלל על זה שיזכה להגיע לשלמות בתחום הזה שהמקדש שלו יהיה מושלם, שהוא יהיה עבוד את השם בשלמות. לא העיקר זה חיצוניות ולא העיקר זה המקדש שבחוץ, אלא העיקר זה בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. כאן אומר הזוהר הקדוש, שזה קורה גם כן על ידי תפילה ועל ידי תורה. אומר הקדוש ברוך הוא, כן? זכאי עם הקדוש, אני קורא את התרגום, שריבונם מבקש אותם וקורא להם לקרבם אליו. ואז עם הקדוש צריכים להתחבר ולהיכנס בבית הכנסת, וכל מי שמקדים לבוא תחילה מתחבר בשכינה בחיבור אחד. זה המעלה הגדולה שגם רבי עקיבא איגר מביא את זה בברכות דפיו שבגיליון הש"ס, שהזוהר אומר שהראשון שבא לבית הכנסת מעלתו הכי גדולה. וכל מי שמקדים לבוא תחילה מתחבר בשכינה בחיבור אחד. בואו ראה, זה הראשון שנמצא בבית הכנסת, אשרי חלקו. שהוא עומד במדרגת בחינת צדיק עם השכינה, וזה מה שכתוב, ומשחרי ימצאוני, והוא עולה במעלה עליונה. ואם תשאל, לא למדנו בשעה שהקדוש ברוך הוא בא לבית הכנסת ולא מצא שם עשרה, מיד כועס. ואיך אתה אומר לי שהאחד שבא הוא במדרגת צדיק, הוא מתחבר בשכינה? אם לא יהיה עשר, הקדוש ברוך הוא יכעס כביכול. אלא משל המלך ששלח לכל בני העיר שנמצאים עמו, שיהיו נמצאים עמו ביום פלוני ובמקום פלוני. הכינו את עצמם אותם בני העיר, והקדים אחד מהם, הוא בא למקום ההוא, ובין כך ובין כך בא המלך ומצא רק לאותו האדם שהקדים לבוא. אמר לו המלך, בני העיר איפה הם? אמר לו, אני הקדמתי מהם ועוד מעט הם באים. הוטב בני המלך וישב וסיפר עמו, ונעשה אוהבו של המלך, בין כך ובין כך, באו כל העם, ונתפייס המלך הם ופתרום לשלום. אבל אם לא היה את האחד הזה, והמלך בא לבני העיר שזימן להם וקבע איתם,
ובא ואין שם אף אחד, מיד יכעס וירגז המלך. ככה גם כאן, כיוון שאחד הקדים ונמצא בבית הכנסת, השכינה באה ומוצאת אותו, נחשב כאילו כולם נמצאים שם. וזה ממתין עבורם שם, מיד מתחברת עמו השכינה, ויושבים בחיבור אחד, ונועדת עמו ומחשבת אותו במדרגת צדיק. אבל אם האחד הזה לא היה מקדים, אז השכינה הייתה מגיעה לבית הכנסת, ועל זה הכתוב, מדוע באתי ואין איש? לא כתוב מדוע אין עשרה, אלא מדוע אין איש אחד להתחבר להיות אצלי. כמו שכתוב, איש האלוהים להיות במדרגת צדיק, ולא עוד אלא שעשתה התחברות עמו ושואלת עליו אם יום אחד לא בא. כן? יום אותו אחד שבא ראשון לבית הכנסת, יום אחד לא בא, הקדוש ברוך הוא שואל עליו. יש לנו בעיה עם הנושא הזה, שזה בעיה לבוא מוקדם לבית הכנסת. למה? כי יש לנו זמן של טלית ותפילין. אם אתה רוצה לצאת מהבית עם טלית ותפילין, אז הזמן טלית ותפילין לחומרה זה 37 דקות לפני הנץ. טוב. אז אם כן, עד שאתה מניח, עד שתבוא, זה אתה לא מגיע ראשון. בסדר, יש מעלות לכל דבר, ומה לעשות? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לצאת מהבית עם טלית ותפילין. אם הוא בא שעה לפני זה ולומד בבית הכנסת. אז ההלכה אומרת שאם הוא יצא קודם עמוד השחר מהבית, אז אין את הדין הזה של טלית ותפילין. אז הוא יצא מבית הכנסת, יניח ויכנס שוב. כל העניין להניח, לצאת אחרי עמוד השחר. אבל ברגע שלא הגיע הזמן טלית ותפילין, לא הגיע עמוד השחר, אין את העניין. אתה יצאת מהבית הכנסת מהבית לפני עמוד השחר, אז אין בעיה. אפשרות שנייה, זה שהוא הולך לבית הכנסת, ולפני עמוד השחר הוא חוזר הבית שלו, ומניח תפילין וחוזר. אבל זה ביטול תורה, אז עזוב, זה בסדר. בא לבית הכנסת, לומד, זה בסדר גמור. מה? איך? אין בעיה. יש לנו דברים ברורים בזה, אבל זה ככה נוהג, שלפני, אם הוא יוצא לפני עמוד השחר וחוזר, ניחא. כן. טוב. אחר כך אומר, אז לפיכך, זכאי הוא מי שמתקדם לבית הכנסת להתעלות במדרגה העליונה, וכשמגיע הבוקר, והכל נמצא בבית הכנסת, הקהל נמצא בבית הכנסת, צריכים להימצא עם שירות ותשבחות של דוד המלך. בסידור התפילות זה לעורר רחמים למעלה ולמטה, ולתקן תיקונים ולעורר שמחה, שזה היה עבודת הלוויים, לעורר אהבה וחדווה למעלה. איך? על ידי שירות ותשבחות להשם. ומי שמספר בבית הכנסת בדברי חול, כן? אוי לא, למה? שמראה היפרדות. מה זאת אומרת? הוא לא מחובר. כל העניין של בית הכנסת זה שכינה, זה אלוקות. הוא בא מדבר דברים מתנים בבית הכנסת, הוא מראה שהוא לא מחובר. ואי לא, שהוא גורע את האמונה. ואי לא, שאין לו חלק באלוהי ישראל, ומראה כאילו אין לו אלוהים, ושלא נמצא שם והוא לא מתיירא ממנו. ונוהג ביזיון בתיקון העליון שלמעלה. למה? שהרי בשעה שמסדרים ישראל בבית הכנסת את השירות והתשבחות לסדר התפילה, נאספים שלוש מחנות עליונים. מחנה אחת, מלאכים הקדושים משבחים לקדוש ברוך הוא ביום. וכי יש מלאכים שמשבחים בלילה. אלה שמשבחים ביום, באים. מחנה שני זה המלאכים הנמצאים אצל ישראל בכל קדושה וקדושה שישראל מקדשים למטה. כל קדושה שאומרים מגיע מחנה חדש של מלאכים. כן? מחנה שלישי זה מחנה, זה מלאכים שנקרא עולמות העליונים שהם נתקנים עם השכינה ומתקנים ומתעדכנים להכניסה לפני המלך. כן? זה העולמות. יש לנו כל מיני היכלות. היכל האהבה, היכל הזכות, כמה וכמה היכלות של עולם הבריאה ועולם, כל העולמות יש, יצירה ובבריאה, ויש שינויים ביניהם. אז כולם מתעדכנים על ידי הסידור של ישראל,
ומתעדכנים למטה באותם שירות ותשבהות ובאותם התפיות שישראל מתפללים, וכאשר שלוש מחנות אלו מזדמנים, אז פותחים ישראל בשירה ומזמרים לפני הקדוש ברוך הוא. מחנה אחת, הממונה לשבח לריבונו באותו יום, ביום שדיברנו עליו, מזמרים איתם יחד באותם השבחים של דוד המלך. ואחר כך ככה מסתדרים כל המחנות, מתחברים איתם לאט לאט. זה מעלה גדולה שמתפללים בצורה כזאת של מקהלה, מתפללים יחד בשיר וזמרה, וזה מעלה גדולה. ככה רבנו ארי אומר, יש באור זרוע בהלכות שליח ציבור, הוא מביא דבר מעניין, הוא מביא סיפור שהיה לפני 900 שנה, שהיה בן אדם אחד, שהיה קברן, קובר מתים. באתמול בלילה הוא קבר בן אדם. למחרת הוא בא לפתוח את בית הכנסת, ואז הוא רואה אותו יושב בפתח הבית הכנסת, ונזר על ראשו, הוא פחד, הוא יודע, אתמול הוא קבר אותו. ואז הוא מתקרב אליו, לכמו שאומרים, בזהירות, ואז הוא אומר לו, אתה פלוני? אומר לו, כן. אומר לו, מה אתה עושה פה? אתמול הוא קבר אותו, מה העניין? אומר לו, נכון. אומר לו, הראיה שזה אותו אדם ולא מישהו אחר. אומר, אתה בטעות שהוא הכניס אותו בקבר, קרא לו את התכריכים ביד. היד נקרא התכריכים. מה עכשיו, יצאו אותו, ילבישו אותו מחדש? השאיר אותו ככה. ואז אומר לו, הנה הסימן. הראה לו שהתכריכים ביד קוראים. עכשיו הוא יודע 100% שזה הבן אדם של אתמול. הוא אומר לו, אני מכיר אותך, אתה לא איזה למדווה ולא משהו מיוחד. מה הזכות שלך כל כך גדולה? אתה בא לפה ואתה אין לך דין ואין לך דברים, מה קורה פה? הוא אמר לו, שלחו אותי לזה העולם. להודיע כמה המעלה שלי הייתה גדולה, שהייתי כל הזמן בבית הכנסת, אומר את השירות ואת הזמירות של התפילה בכל רם, ולאט לאט. זה פתח לי את כל המחנות, כל העולמות, ושלחו אותי לעולם הזה כדי להודיע את המעלה הגדולה של הדבר הזה. אמר לו, ומה זה שיש לך נזר על הראש שלך, שמו לו פרחים? אומר לו, מה זה? אומר, זה שבגלל שהעולם הזה הוא מסריח מאוד, שאני לא אקבל סירחון מהעולם הזה, אז שלחו לי ככה פרחים ושושנים, שאני לא אתלכלך מהעולם הזה. ואמר לו את זה, ונעלה. אור זרוע מספר את הסיפור הזה, כן? זה מעלה שיושבים יחד כמו התימנים, כן, מתפללים ככה עד היום, פעם כולם היו מתפללים ככה. בשירה, בזמרה, יחד. פעם היה גם תפילה של שבת, כולם היו אומרים ביחד, היום אנשים ממהרים, באים, זה פה שם, אומרים לך פסוקים, באים על הקוצרים, אשר ממכם. כן, כן, אז לכן... זה מעלה של הזמירות להשם לאט לאט. גם רבנו ארי מאוד מדבר בזה והיה מקפיד בזה. לשבח לבורא עולם, כן? יש לנו למשל היום ראש חודש ברוך השם, הלל. איך צריך לומר הלל? לשבח לבורא עולם, להלל אותו, זה לא תפילה עכשיו, זה להלל, מכל הלב, להודות להשם. כן, שמזכה אותנו. אז זה המעלה הגדולה של התפילה. עוד אומר הזוהר הקדוש, אומר, כתוב ברוב עם, כל זה עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בשביל הדבר הזה. אז זה מעלה גדולה שאדם שלא מדבר בבית הכנסת, שלא מראה את החסרון הגדול, שאין לו חלק בזה. אז יש בתניא מדבר בזה, אומר, הפסוק אומר, וכסיל מרים קלון. זאת אומרת, אם יש לך כסיל, אבל הוא לא צריך להרים את הקלון. יש לו קלון, לא צריך להרים אותו. משל למלך, שהוא יוצא לרחובות, פעם לעתים רחוקות מאוד, וכל העם הולכים לקבל את פניו, לראות אותו, מתרגשים. וזה מצווה גדולה לראות מלך, ככה מובא, ואפילו מדלגים על גבי ארונות של מתים, כהנים בשביל דבר כזה, גמרא בברכות דף יט, מעלה גדולה לראות פני מלך. וכולם עומדים, מסתכלים, המלך עובר, כולם רואים אותו. אחד היה כסיל, רצה, לא אכפת לו מהמלך, מזלזל, אומר למה, מה, הוא לא בשר ודם? הוא לא יהיה מחר בקבר? מה השטויות האלה? שום דבר. ועוד, לך תדע איזה גזרות עשה עליהם באוצר שמה, מיסים וזה. לא הסתכל על המלך, לא רק שלא הסתכל, ברגע שהמלך עבר, התחיל פטפט עם החברים שלו, מראה להם דברים אחרים. הוא תסתכלו שמה, מאחורה, תראו מה שמה יש. אתה, אם אתה כסיל ואתה לא רוצה לראות פני המלך, אבל למה אתה מרים קלון? למה אתה מראה לכולם שאתה לא רוצה? אם אתה בינך לבין עצמך לא רוצה, תשתוק, תהיה בין...
לבד, אבל כסיל מרים קלון, ככה זה המשל. הנמשל זה מי שנמצא בבית הכנסת בשעת התפילה ומדבר. שעת התפילה זה שעה של עת רצון שהקדוש ברוך הוא מתחבר אלינו ומוכן לקבל אותנו. תפילה זה מנשון התחברות, התופק לחרס. התפילה זה התחברות עם בורא עולם. בא הבן אדם הזה, מזלזל בזה, אומר לא צריך, אין לו עניין. מזלזל במעמד. ואז אומר לך, מדבר בשעת התפילה, זה חסרון גדול. אין לנו באף מקום דבר כזה, רק בשכון ארוך כתוב, שמי שמדבר בשעת התפילה, גוערים בו. זה לא מצוות תוכחה. גוערים בו, צועקים עליו, תשתוק אתה שמה. בבושות, אסור לבייש בן אדם. אומר לך, לא, פה לא, אין את הדבר הזה. למה? כי בזה שאנחנו שותקים, אנחנו כאילו מסכימים כביכול למעמד, לביזיון הזה. ואם מישהו עומד ומבזה את המלך, אתה יכול לשתוק? אין דבר כזה. לכן אנחנו מוחים מיד ומפסיקים, גוערים בו ומשתיקים אותו. ואם יש לך בית הכנסת כזה שאין לי מי לדבר, אז צריך פשוט לא להתפלל שם. איך הבא אומר? להצביע ברגליים. אתה לא יכול לשנות אותם, אין לי מי לדבר, תתפלל במקום כזה. במקום כזה לא מתפללים, כן? רבי יהודה אומר, כתוב ברוב עם אדרת מלך. כן, בזמן שהקדוש ברוך הוא בא לבית הכנסת שהוא מקדש מעט, כל העם באים ביחד ומתפללים מודים שבחים הקדוש ברוך הוא, זה אדרת מלך, שסתם מלך מורה על מידת המלכות. מידת המלכות על ידי התפילה מתעדכנת ביופי ובתיקון לעלות למעלה. כן, אנחנו כל התפילה שלנו זה לאתר את המלכה רחל, לתקן את ספירת המלכות. אבל ממשיך הפסוק אומר, ובאפס לאום, כן, מהתת רזון. כאשר הוא מקדים לבית הכנסת והעם לא בא להתפלל, כל אותה ממשלה שלמעלה, כל הממונים והמהנות העליונים, כולם מתרחקים מהטבה שנימים מתוקנים על ידי תיקוני המלך הרומת העם. לפי שבשעה שישראל מתקנים את התיקון של התפילה, כל המחנות העליונים נהיים מתוקנים, וכל המחנות העליונים נהיים חברים עם ישראל למטה, לשבח לקדוש ברוך הוא ביחד ולהתעלות עם הקדוש ברוך הוא למעלה ולמטה ביחד. ואז בשעה שהם מזדמנים להיות חברים עם ישראל וישראל למטה לא נמצאים, אז הם מתרחקים מהתיקון שלהם ולא עולים בהתעלות ולא יכולים לשבח את הקדוש ברוך הוא כראוי. כי הקדוש ברוך הוא צריך שיהיה למעלה ולמטה, והעליונים לא יכולים לעשות תפילות עד שלמטה גם כן יש צדיקים ועם ישראל שמרננים לקדוש ברוך הוא בלמטה. כן? אז הוא אומר, מספיק אפילו 10, אפילו אין הרבה בבית הכנסת, רק 10 זה מספיק. למה? כי כל התיקונים של הקדוש ברוך הוא זה 10 ספירות, כל דבר זה 10, לא 9 ולא 11. לכן 10 זה מספיק, זה עושה את התיקון הגדול. ברגע שיש 10, אז התיקון יהיה מושלם. אומר הפסוק, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. זהב. נשאלת השאלה, כאן ראיתי הרבי מלובביץ' שעומד על זה, רוב המערכת המשכן היה מנחושת. הזהב היה הכי פחות. אז למה הקדים לי את הזהב? היה צריך להקדים יותר את הנחושת ולהתחיל מהקל הכבד, נגיד נחושת, כסף וזהב. יש דברים כאלה שהולכים מהקל הכבד. כשאתה אומר לי זהב וכסף ונחושת, אם הוא הביא זהב, כל שכן שהביא כסף ונחושת, אלא לא זו אף זו. היה יותר טוב שיתחיל להגיד לי נחושת, שזה יותר היה הרבה במערכת המשכן, ואחר כך כסף וזהב. למה התחיל דווקא עם זהב? אז זה בעצם גם רומז לתרומה הפנימית של היהודי. כאן זה באמת נכון שרוב עם ישראל תרמו כסף ונחושת, אבל זה לא במסתכלים מה תרמת, מסתכלים מה המהות שלך. המהות של הבן אדם זה מה שנותן, וזה הראש על התורה מביא פה זהב, ראשי תיבות, זה הנותן בריא. וכסף, כשיש סכנה, פותח. נחושת, מה ראשי תיבות? איך? נתינת חולה שאמרתנו, עושה צבא לאחר 120 בלבד. בחיים הוא לא מסוגל לתת, עושה צבא אחרי 120, שיתנו. אומר זה, אפילו הוא נתן מיליונים.
האדם הזה שכיב מירה שנתן למיטתו, נתן ירושה גדולה לקהילה הקדש, זה נחושת, זה לא שווה הרבה, למה? כי זה אחרי מותו, אז זה מה אכפת לו, פחות או יותר, אז הוא נתן. בחיים הוא לא מסוגל לתת. אבל אדם, או אדם חולה, חטף קורונה, מצב קשה, אז הוא אומר, בוא, קח פדיון נפש, עושה פה שם. למה? חולה, פחד. אבל זהב, זה נותן בריא. אז זה לא משנה אם נתת זהב, כסף או נחושת, זה משנה מה נתת ובאיזה מעמד ובאיזה מצב. יכול להיות עני, כמו שבפרשת ויקרא רואים, נאמר על המנחה, מי שמביא את ה... לא מנחה, את העוף, נכון? מי שמביא עוף, אז יקריב את נפשו להשם. נפש כי תקריב מנחה להשם, נפש, במנחה, כתוב נפש. כל העשיר מביא שור, מביא קורבן גדול, אומר, לא, זה סתם זה. זה לא נפש, הנפש זה עני שמביא מפת לחמו ומביא, זה מעלה הכי גדולה. יוצא שאדם שנותן את, את העיקר שבו לעבודת השם, זה הזהב כסף ונחושת. זה עד היום, זה לא רק במלאכת המשכן, לא רק בתרומת המשכן, אלא ביום יום. אדם צריך לדעת שאת המבחר של היום הוא מקדיש להשם. ככה רבי הרייץ כותב, עדיף יותר ללמוד בבוקר מאשר בערב. כשאדם בערב לומד, איך אדם מהראש, איך הוא? על הפנים, צלול, לא צלול. היום עבודה, לומד, איך שהוא לומד, קולט, מה שקולט, זה לא אותו לימוד. אבל אם הוא קם מוקדם בבוקר ולומד לפני התפילה, איזה לימוד זה? זה באיכות אחרת לגמרי, לימוד אחר. אז אדם צריך לדאוג שהשמנת והטוב של החיים שלו הולך על הרוחניות. וזה ככה צריך להיות. יש לך את שבתות, שבת, מעלתו כל כך גדולה, שאם אדם יושב ולומד, זה פי, בפשט זה פי אלף, בלימודים אחרים זה פי כמה יותר, וגם מובא בשפת אמת שאדם שלומד בשבת, לומד ולא משכח, לומד ולא ישכח, ומעלה גדולה מאוד, נשמה יתירה יש לו בן אדם, בשביל מה? בשביל מה יש שבתות? בשביל להשיג השגות בלימוד תורה. הרוב האנשים, רוב הזמן, מה אדם עושה בשבת? אם הוא למד איזה שעה, שעתיים, הוא מרגיש את עצמו משהו, משהו, ברוך השם, הספקתי ללמוד השבת, קבעתי עתים לתורה. אומר, מה, בשביל זה יש לך שבתות, ללמוד איזה שעה, שעתיים? לא ללמוד איזה שש שעות רצוף, לשבת וללמוד. אומר, חבר, צריך להיות עם המשפחה, וכל השבוע אני עובד, ואני עייף, צריך לישון. אז הוא יושן, ויקום בבוקר, אכל חמין, וישן בחלום שני. רוב הזמן הולך לו בשבת, הולך על שפה, הולך סתם, אכילה, שתייה, שינה, אכילה, שתייה, שינה. שזה יש לך שבת? הוא יכול להגיד לך, הנה חזל, כן, אמרו, אכילה, וזה מצווה גדולה, וסעודת שבת, ושינה בשבת תענוג. ותגיד עוד וזה, ויש שולחן ערוך, ברמה כתוב, צריך לקום יותר מאוחר. אומר לך, תכלס, מה המצב? איפה אתה נמצא? אם אדם מסתכל על החיים שלו, יראה, שישי שבת זה שליש מהחיים שלנו. שליש מהשבוע זה שישי שבת. כמה אדם מספיק ללמוד שישי שבת? שליש מהחיים אדם מבזבז כאילו כלום. אומר, כן, אני צריך להכין שבת, צריך זה, כל הכבוד. כך תכלס, כמה למדת, כמה הספקת? כמעט וכלום. אז זה מה זה? זה החיים שלך. וזה הרוחניות שלך. אדם צריך לסדר את עצמו, שיהיה לו סדר יום, שיוכל ללמוד. איזה מניסיון יש דבר כזה. אדם שיקום מוקדם בשבת בבוקר ללמוד, 2-3, יקום, והוא יעייף, שותים קפה, שזה יש קפה, קח לך סמים, תשתה, תהיה ערני. ותמשוך את זה עד 10 בבוקר, ואז תעשה סעודה עם המשפחה, ואז הרי המין תמיד צריך לישון. אז מה אכפת לך למה אתה הולך לישון? זה מתכזז פחות או יותר, תשן אותו דבר. הרווחת שעות לימוד, אף אחד לא שומע, לא רואה אותך, וזה מעלה גדולה. סבא עליו השלום, שמעתי ממנו כמה פעמים, הוא אומר את זה הרבה, גם בספר רבנו שרב שטרית מביא את זה. אומר שהוא היה כל הזמן, אומר שהלימוד של ליל שבת, זה לא, כל השבוע לא לומד כמו בליל שבת. הלימוד של ליל שבת אין כמותו. והוא לא היה מוותר על זה, ככה. ובשנים האחרונות שלו היה כבר זקן מופלג, והיה לו סכנה ללכת לבד בלי שיתפסו אותו. הוא היה לא הולך יציב. היה ממש סכנה שהוא הולך לבד. היו כל הזמן צריכים לתפוס אותו, שלא ילך לבד. למה? מסוכן, יכול ליפול, ובן אדם זקן מבוגר נופל, זה לא פשוט, זה שמרחם. כל הזמן צריכים לשמור עליו. מה הוא היה עושה? אז אמרו לו, בני בית, אתה רוצה לקום בליל שבת ללמוד, תעיר אותנו כדי שנהיה איתך, אי אפשר שתלך לבד.
אבל כל המעלה שהוא היה אוהב ללמוד בליל שבת, הוא היה מנמק ואומר, זה בגלל שאף אחד לא נמצא. כולם ישנים, ואני לבד, ואז יש לי אשרה, מוכר ככה, וכאף אחד לא מפריע, אף אחד לא מצייץ. כמו בשעת נתן תורה, שקט מוחלט. ואז ככה היה. אז הוא לא שמע להם. אז הוא אומר להם, בסדר, בסדר, אני אעיר אתכם. למה היה עושה? היה יושב לומד כל הלילה, הם יושנים להם, הוא קם לומד, מבסוט מהיים. בבוקר הם קמים בשבע, הוא הלך למיטה בשבע, כאילו עכשיו עד עכשיו הוא ישן. יחה. בקמים בבוקר, עכשיו קמת, יופי. אחר כך, אחד מהבני מישהו היה שם, ותפס אותו על שהוא צוחק עליהם. למה? היה שם בקבוק שתייה, והוא גמר את זה בלילה. אז הוא אומר להם, לא, הוא לא עכשיו קם, הוא קם פה מזמן, אתם רואים, הנה הבקבוק שתייה, הוא שתה את זה. ובבוקר אסור לשתות לפני תפילה, אז זה ודאי שתה את זה בלילה. סבא נתן לו סתירה, ואמר לו, אתה מלשן. אותו אדם סיפר את זה, לא הייתי מספר את זה, לא משנה מזה. אבל, אתה רואה, סבא לא ויתר על זה, אפילו בזמן הכי אחרון שלו, שזה היה קצת אפילו סכנה, לימוד של ליל שבת זה משהו מיוחד, אתה תעשה את זה פעם פעמיים, תראה איזה טעם תענוג יש בזה, יותר הרבה יותר תענוג מאשר לישון. אז זה אדם צריך לדעת לנצל את החיים, בשביל מה אתה חי? בשביל לאכול לשתות לישון? מה המטרה בחיים? האדם צריך את הטוב שבחיים שבו לתת לקדוש ברוך הוא, וזהו זהב. את היום הכי טוב שלך, את הזמן הכי טוב אתה נותן לרוחניות, אחר כך תהיה עייף בעבודה, תהיה עייף במקומות אחרים, אבל לא בלימוד. הלימוד צריך להיות הכי טוב. כן? וזה רואים הבדל גדול של אדם שנותן צדקה, איך הוא נותן. פעם היה מעשה, שמעתי מהסבא שאמר ככה, על שייך הקדוש אומר על הפסוק, מאשר שמן על לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. הגמרא מספרת על החלק של אשר, גמרא בסוף תענית, הם היו אנשים עשירים מאוד, והיה להם הרבה שמן, טובל בשמן רגלו, רוחצים בשמן והכל. אבל, כשהיו באים לצדקה, היו נותנים הרבה כסף לצדקה. אבל לעצמם היו מתקמצנים, כמו שהחכמים באו לשם, ללודקי, אני חושב זה היה, ובאו לבקש צדקה, החכמים. ואז הם שמעו איך בעל הבית אומר לאשתו, לבן שלו, לך תקנה ירקות של אתמול, תקנה, אל תקנה של היום, זה יקר, תקנה משהו זול מאתמול. אמרו, זה ירד מנכסיו, מה נבקש ממנו צדקה? עזבו את המקום ולא נכנסו אליו. אחר כך ראה אותם במקום אחר, שהם הולכים לעשירים אחרים, אמרו לו, למה לא, אמרו להם, למה אתם לא באים אליי? קבוע אתם באים אליי, מה קרה? אמרו, לא, שמענו שאתה ירדת מנכסיך, לא רצינו לבייש אותך. אמרו להם, איפה אתם שמעתם? אמרו לו, ככה שמענו, חורי הדלת. אמר להם, לא, זה סך הכל, אני בבית שלי, כלפי עצמי, אני מתקמצן, לוקח, מה אכפת לי בירקות מאתמול, למה לקנות מהיום? אבל בשבילכם תיקחו. אז אמר להם, לכו לאשתי, וקשו ממנה, שתיתן לכם כף מלאה זהב. ואז היה מחלוקת, כף קדושה ומחוקה, והיא הוסיפה להם מכתובתה. זה הסיפור. אומר, זה הפירוש בפסוק, כמו שייך הקדוש אומר, מאשר שמן על לחמו. הוא היה אוכל לחם, היה מבסוט. הוא אומר, זה שמן, אתה אוכל, אוכל פה, מלא קוסטרול, מלא אוכל, מלא ויטמינים, וזה סוכר, מה שאתה רוצה, לחם של ארץ ישראל, לחם, מאשר שמן על לחמו. אוכל רק לחם, מבסוט. אבל והוא ייתן לאחרים מעדני מלך. שהוא נותן צדקה, לא נותן רק לחם. אומר, לא, לאנשים אחרים נותן מעדני מלך, לעצמו מספיק לו לחם, לאחרים נותן מעדני מלך. זה מעלה גדולה, שאדם לעצמו לא מבזבז ונותן לאחרים בגדול, זה מעלה של צדקה. אבל בן אדם שלעצמו מבזבז כל כך הרבה ולצדקה הוא נותן מעט, מה זה ש... זה אין לזה ערך כמעט. כן, היה מעשה שהיה כך היה עם הבעל קדושת לוי. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, עד היום הקבר שלו, הציון שלו זה משהו משהו, יש שם התעוררות גדולה, כל מי שהולך לשם. יש כמו בבעל שם טוב, באומן, וברבי לוי יצחק מברדיצ'וב. זה משהו, משהו. עכשיו מצאו את הקבר שלו המקורי, מה שחיבו אותו בזמן השואה, מצאו את המקורי. לא משנה, אנחנו לא יוצאים מארץ ישראל, הכל בסדר. או היה סנגורן של ישראל. הוא פעם אחת הגיע לזה עיירה, ואמר שהוא רוצה לשמוע סיפורים על הפריץ.
אמרו לו, מה זה, סיפור הצדיקים זה? פריץ, גוי, רשע, מושחת. מה הסיפורים? אתה צריך סיפורים עליו. אמר, אני צריך לשמוע סיפורים. הבינו שיש דברים בגו. אמרו לו, תראה, האדם הזה רשע, נוחל, ורק רוצים לא לראות אותו. אף אחד לא מתחבר אליו, לא רוצה לראות אותו. רק רואים אותו, גוזר עליך איזה גזרה ועושה לך צרות. אז אין סיפורים עליו, כי לא מכירים אותו, מתרחקים ממנו. אמרו לו, אבל מה, יש איזה יהודי אחד, חיית, שעושה לו חליפות, והמצב של זה שם לא הכי טוב. הוא קצת מיודד איתו, יכול לספר לך סיפורים, איזה מה המצב שלו ואיזה מי המדובר. אמר, תביאו אותו. ואז החיית הזה התחיל לספר סיפורים על הפריץ. כל מה אפשר לספר? כל מיני שטויות של גוי, ושיגרונות, עניינים, והצדיק יושב שומע סיפורים. מה הסיפורים האלה? הוא אומר, צפר, צפר, עוד סיפור ועוד סיפור. יום אחד נזכר באיזה סיפור, משהו, משהו. הוא אומר, תשמע, הפריץ הזה חמום מוח בצורה מיוחדת. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, הוא נסע לחוץ לארץ וקנה כלב צייד. וזה עלה לו 10,000 רובל. סכום עתק, כלב צייד, אבל משהו, משהו, כמו שאומרים, שהוא מורה לו שיתפוס איזה צבי, הוא תופס לו את הצבי. כמו שאומרים, כלב מיוחד. מבין שמדברים איתו ומשהו משהו. 10,000 רובל שילם על הכלב הזה. ויצא איתו למסע צייד. יצא ליער לעשות איתו צייד, הוא אוהב לעשות צייד. ואז הכלב הזה לא קיבל את הדוגלי בבוקר, ורעב. והוא משתעבד בו, אומר לו, הנה יש שם צבי. תירוץ, תפוס אותו. הכלב הזה לא היה ממושמע, לא רצה לשמוע. אומר לו, אתה לא מתבייש? חצוף, תלך מיד. הכלב הזה לא הלך. תפס את הרובה צייד שלו, הרג את הכלב. אומר, 10,000 רובל, בעצבים שלו, בן שנייה, הרג אותו וזהו. חיסל אותו. אומר, זה מטורף. אומר רבי לוי, זהו, פה נגמרו הסיפורים, דיינו. אומר, מה קרה? אומר רבי לוי, היה סיפור עם הגוי הזה, שהוא הלך ביער, היה יהודי אחד שהיה עני ואביון, והפרנסה שלו הייתה מעגלה וסוס, היה עושה הובלות, עניינים. עכשיו בכפר, מה כבר יש לך הובלות, מה מי צריך, עד שמישהו צריך. והיה צריך לפסח, שיהיה לו מוצרים לפסח וכדומה, אז הוא היה נוסע חודשיים, שלוש קודם מהבית, ומסתובב בעיר, וכל הזמן עושה הובלות בעיר, חוסך כסף, קונה מצות ומרורים וחרוסת וכל מה שצריך, כל מצרי ההג, שם על העגלה, חוזר הביתה. ככה זה היה דרכו כל שנה. פעם היו חיים ממש, היו חיים פשוטים. אז היה צריך חודשיים, שלוש להתארגן בשביל חג הפסח. היה יוצא ככה מתארגן. ככה קרה גם השנה. עשה את זה, שם, קנה מצות וכל הדברים, חוזר הביתה. כשהוא חוזר הביתה, הוא השתעבד בסוס יותר מדי, ובקושי נתן לו לאכול, וירדו בירידה. ירדו בירידה, הסוס מת. תוך כדי ירידה בירידה, עם העגלה הסוס מת. כידוע, זה סכנת נפשות, דבר כזה. אם סוס עם העגלה מת באמצע הירידה, העגלה מדרדרת, ואיך אומרים, לצאת משם בחיים זה סיפור. והוא בנס, קפץ מהעגלה, ברח והצליח לצאת בחיים, לא קרה לו כלום, אבל כל העגלה עם המצות ועם המרורים, הכל נהיה סלט אחד גדול, שברי שברים, לא נשאר זכר. הסוס התפגר, העגלה וכל המוצרים הלכו לאיבוד, ועוד מעט חג הפסח, ומה יש לדבר? וחוץ מזה, היה לו עוד שלוש בנות לחתן, ואין על מה לדבר, אין נדוניה, אין התחלה, מתבגרות בבית, אין לו כיוון לפרנסה, אין לו כיוון לישועה. ואיך אומרים, הגיע לייאוש ככה כמו שצריך. וישב שם ביער והתחיל לבכות להשם, מה עכשיו הוא יעשה, איך יחזור לבית ריקם אחרי שלוש חודשים עבודה, אין לו פרנסה בעתיד, בוכה, בוכה להשם, פה להשם. הפריץ היה ביער עם הצייד שלו, שומע בחיות, באמצע היער בחיות, בחיות, הולך לכיוון, רואה את היהודי בוכה, אומר לו, מה אתה בוכה? אומר לו, תראה, סוס מת, והעגלה, סיפר לו את החיים, אומר לו, כך וכך הסיפור. הוא אמר לו, כמה שווה שלוש לחתן שלוש בנות ולקנות מצות מרורים בסוס ועגלה, מה הסיפור? אומר לו, זה עולה 2,000 רובל, אני צריך 2,000 רובל, סכום עתק, מה הכיוון? הוציא לו במקום העשיר 2,000 רובל, הפריץ, 2,000 רובל נתן לו.
וברך אותו וזה וזה. עכשיו זה עשה קטרוג גדול בשמיים. מה הקטרוג? הגמרא אומרת, נכון, זה פסוק אומר, הגמרא בבטרה דף ט"ו, חסד לאומים חטאת. שאומות העולם עושים חסד, זה קטרוג על עם ישראל. איפה יהודים עושים כזה חסד, נכון? מיד היה קטרוג על עם ישראל, בא רבי לוי יצחק ברדיצ'וב לסדר את ה... שלא יהיה את הקטרוג. מה עשה? אז זה הסיפור הזה עם הכלב. הוא אומר, כמה שווה כלב צייד? 10,000 רובל. פי 5 ממה שהוא שלם ליהודי. אומר, תראה, אמר לה הקדוש ברוך הוא, אצלו יהודי זה חמישית מכלב. בשביל כלב הוא שילם 10,000 רובל והרג אותו בעצבים שלו בן שנייה. אני לא מעניין אותו מה זה 10,000 רובל. אז הוא נתן 2,000 רובל, אין איזה משמעות. בשבילו היהודי זה חמישית מהכלב, אין איזה שום משמעות לצדקה שלו. זה רואים מפה גם פה, זה המשל, הנמשל, אותו דבר גם בן אדם. למשל, היום יש לך אנשים, השיגעונות של האנשים היום כל מיני, כל אחד עם עניינו. אבל למשל, אדם צריך מדי פעם מחליפים את הקרמיקה או השיש בבית. אתה אומר, מה, כבר זה ישן, זה הדור של פעם, ומחליפים את הכל. כמה עולה להחליף קרמיקה בבית? אוהו, 10,000 שקלים. בצדקה נתן 100 שקל. מה אתה, מה הפער שלך? אצלך הצדקה והעני זה בפורפורציה של הקרמיקה של הבית שלך. כמו כלום. להבדיל על האמבטיה שלו לבד, כמה כסף השקיע לשפץ אמבטיה, אוהו, ולעני כמה נתן, כלום, כאן נותן איזה 100,000 שקל, אם הוא נתן הוא מרגיש בשמיים, בזכותי יבוא המשיח עוד מעט, איך הוא לא בא, אומר, מה, אצלך אני הוא משהו מהקרמיקה של האמבטיה שלך, מה זה שווה? זה מה ש... זה עזר. שלום בית. כן, טוב שיש תירוצים? תירוצים. כן. תירוצים אמיתיים. אז זה אומר, זהב, כסף ונחושת. זה העיקר, האדם, מה הוא נותן? שהוא נותן את ה... מה שהוא נותן, אפילו אם הוא ייתן נחושת, אבל אם הוא נותן את זה כמו שצריך, אז זה נקרא באמת זהב. כן? עוד יש לנו... בהמשך אומר, אורות עינים מאודמים ואורות תחשים. רש"י אומר, אורות תחשים. מין חיה ולא הייתה אלא לשעה, והרבה גוונים היו לה, לכך מתרגם סס גונה, שסס ומתפאר בגוונים שלו. מה הקשר ברש"י בין שתי הפתגמים? מה שזה היה רק לשעה אני מבין, מה הקשר שסס ומתפאר בגוונים שלו ושהיה רק לשעה? למה שזה קשור אחד לשני? אז יש בספר שוט במים חיים רפפורט, יש לו בסוף הספר קונטרס אוצרות חיים. אומר, הגמרא במסכת חולין בדף סמך אומרת, מה, זה גם גמרא בראש השנה, מה, בדף למד באזור שם למד א', כל מעשה בראשית, בקומתם נבראו, לדעתם נבראו ובצוויונם נבראו. ורש"י מסביר אומר, לצוויונם, בדמות שבחרו בהם. זאת אומרת, בואו נראה את כל הממרה, מה החז"ל אומרים? קומתם נבראו. מה זה קומתן? אדם לא נברא כמו תינוק, הוא נברא בגיל 20, עם שיניים. אותו דבר, הרים והגבעות, זה הטיפשות של המדענים. אומרים לך, העולם קיים 1,000,000 שנה, אומר לך למה? בוא תעשה חשבון. אם אתה תאסוף גרגיר לגרגיר עד שיהיה הר, אז... כמה זמן לוקח להיות הר? כך וכך, בפורפורציות, אם אתה מסתכל באלפי שנים שיש לנו, רואים שצריך בשביל זה להיות 1,000,000 שנה, אם יש הרים, סימן שהעולם חי 1,000,000 שנה, אומר לך, מי אמר לך שהעולם נברא שטוח ונהיה הרים? קדוש ברוך הוא ברא את העולם עם הרים וגבעות, ברא אותו על במילואו נברא, נברא עם היערות, נברא כמות שהוא, בקומתם נבראו, ולדעתם נבראו, כל אחד ואחד שאל אותו אם אתה רוצה להיברות או לא, ובצוויונם נבראו, כן? מה זה צוויונם נבראו? אומר רש"י, בדמות שבחרו בהם. זאת אומרת, כאן עכשיו אין מקום לגאווה אחד על השני בבעלי חיים. למשל, יש לך חמור וסוס. מי נראה יותר יפה? לכאורה, סוס נראה יותר יפה מחמור. אז הוא יכול להשוויץ על החמור ולהגיד לו, תראה איך אני נראה, איך אתה נראה על הפנים. הוא לא יכול להגיד לו את זה, למה? כל אחד בחר את הדמות שהוא רוצה להיראות בה ולהיבחר בה, הוא בחר אותה.
אז הוא אומר לו, החמור, אני ראיתי את הדמות שלך, ולא רציתי להיראות כמוך, אתה שחצן, גאוותן, אני ענוותן, רוצה ככה, לא רוצה להיראות כמוך, אז מה אתה מתפאר עליי? לא רוצה. אז זה כל אחד, אין לבעלי חיים אחד גאווה לשני, כל אחד בחר את הדמות שהוא רוצה להיראות. אבל תחש לא היה בבריאת העולם. אז היות שהוא לא היה בבריאת העולם, אכן הוא מתגאה על כולם. הוא אומר להם, אילו הייתם רואים אותי בבריאת העולם, הייתם בוחרים להיראות כמוני. רק בגלל שהוא לא היה אלא לשעה, והוא לא היה בבריאת העולם, לכן הוא סס ומתפאר בגוונים שלו, יש לו מקום לגאווה לחיות האחרות. לכן זה הקשר בין הדברים כאן, כן? זה גמרא בראש שנה דף י' א', כן? עוד פירוש יש בזה, פשט יותר, כל השמות של הבהמות והחיות, מי קורא, מאיפה בא לנו שמות של בהמות וחיות? אדם הראשון קרא את כולם, נכון? כל מה שהוא קרא הוא שמו. אז כאן, אם תחש לא היה בזמן אדם הראשון, נכון? אם זה לא היה בזמן אדם הראשון, מי קרא לו תחש? איך הוא נקרא תחש? אומר התרגום, ואומר, התרגום שלו ססגונה. התרגום זה שפת העולמים. העולם, העולם קורא לו ססגונה, למה? שסס הוא מתפאר בגוונים שלו, ולכן קוראים לו תחש, שהתרגום שלו ססגונה. זה הפשט של רש"י. היות שהוא לא היה בששת ימי בראשית, ואדם הראשון לא קרא לו שם, אז איך קוראים לו? התרגום סס ומתפאר בגוונים שלו, לכן צריך שיהיה לו משמעות לשם, ולכן קראו לו ככה. בתניא מעריך הרבה, על פי ספר יצירה, בהתקני מצוות, יש לנו בספר יצירה אומר, שכל שם של דבר שיש בעולם, זה צירוף של אחד מהצירופים של 10 מאמרות נברא העולם. יש לך 10 מאמרות נברא העולם, בתוכם יש צירופים, בכל הצירופים נברא דבר. למשל, יש לך שם אבן, אבן, ממה נברא האבן? אז זה אומר לך א' מ10 מאמרות ועוד שם בן, וזה מתחבר ביחד וזה החיות של האבן. וכל אחד ואחד זה ככה, והאות הראשונה של השם שווה יותר מכל השם. עיקר החיות שלו זה מהאות הראשונה שלו, כן? ככה כל הבריאה של העולם. לכן אדם הראשון זה היה חוכמה שלו שידע לקרוא שמות. מה חוכמה לקרוא שמות? אצלנו, אצל בני אדם שלנו, שם זה מוסכמות חברתית. אנו מחליטים, כך קוראים לפלוני, כך קוראים למקום הזה, כך קוראים לעץ הזה. סתם, הסכמה חברתית. אבל אדם הראשון, אפילו המלאכים לא יכלו לקרות. למה? אדם הראשון היה לו את החוכמה האדירה לדעת את הצירופי האותיות שממנו נבראו הבהמות והחיות. וזה המעלה הגדולה בדבר הזה. טוב, אחר כך יש לנו, כן, בהמשך. יש לנו כאן, ועשית שניים קרובים זהב, כן? והקרובים האלה פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת. כן? אומר הזוהר הקדוש, לא כתוב פרוסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם, אלא והיו הקרובים פורסי כנפיים. כל הזמן הם היו פורסים. זה היה אות ונס בעם ישראל. אומר, ובזמנים ידועים, היה שהיה את רצון, היו מרימים הקרובים את הכנפיים שלהם או פורסים אותם למעלה בכל יום. והיו מסדרים אותם שישוחחו על הכפורת. והיו באות ונס עומדים. וכל מקום ששורה רוח העליונה הקדושה, בא ושורה, ודאי בזה המקום ששורה יש בו ממש ועומד באות ונס. אומר, כמו בן אדם. בן אדם, איך הוא נברא? גולם. ברא אותו מן האפר, ועד שלא שרה עליו רוח, ניצוץ רוח של למעלה, אין בו ממש, נכון? בן אדם, מה זה בן אדם? אפס. באה החיות שבו מחיה אותו. כיוון ששורה עליו הרוח, יש בו ממש, ועומד בקיומו. אפשר תאמר שרק ראייה זו בלבדה יש. בואו ראה גם מתי אהרון. היה עץ בלי ממש בכלל. נתן בקש ברוך הוא מעט רוח, ועומד בקיומו. נעשה בריאה וממשות. ומה עץ שאין דרכו בכך, כיוון ששלח בו הקדוש ברוך הוא רוח קטן עמד בקיום והיה בו ממשות. הקרובים שיש בהם קדושה ועומדים בקדושה כדמיון של מעלה על אחת כמה וכמה. אומר זוהר הקדוש, זה אחד הסימנים שהיו שבזמן שישראל עושים רצונו של מקום או לא. בזמן שישראל היו זכאים, היו הקרובים דבקים בדבקות פנים בפנים.
וכשהיו חוטאים, מהפכים את הפנים שלהם זה מזה, כן? זה כמו שמובא מעורים, קובעים מעורים בהיכל או לא. אומר, ומאיפה יודעים מה הולך בתוך הקרובים? הרי אסור להיכנס לקודשי הקודשים. ואפילו קודשי, אסור להציץ, מה זה הדברים האלה? ואפילו כהן גדול ביום כיפור נכנס. לא מסתכל כלום, עושה מה שעושה ועושה את העבודה ובורח משם. מה זה להסתכל בקודשי הקודשים? מאיפה אנחנו יודעים מה הולך שם? מה המידע? מצלמות יש שם? איך אפשר לדעת? אומר, כאן נחלקו גדולי העולם. אומר הזוהר הקדוש, אבל מהעשן של הקורבנות ומהקורבנות של גבי המזבח ומהכהן שבירך את העם, באלו השלושה יודעים סוד הקרובים ומהפכים מפניהם זה מזה. עוד מובא יש במפרשים שכל הצורות של הקירות, הקירות שהיה במקדש, כולם היו בצורה של קרובים. היה ציורים של קרובים על הקירות. וכתוב שהיו ישראל עולים לרגל, היו פותחים מרים להם לראות ש... שהקרובים בסדר, שהם במצב טוב עם ישראל. אבל הזוהר אומר לו, אומר איך היו יודעים? אומר מהאשם של הקורבנות, כן? שזה עולה ישר. לא, אשם של הקורבנות והקורבנות של גבי המזבח, שתי דברים. יש אשם של המזבח הקטורת שעולה ישר או לא עולה ישר. דבר שני, אם יש אריה שאוכל על גבי המזבח או כלב שאוכל על גבי המזבח. כן, גם העשן שמהחוץ, כן. כל המוחות לא מזיזים אותו, כי בפנים זה אין רוחות, כן, טוב. אומר, עשן מערכה והקורבנות שאגבי המזבח והכהן שברך את העם. איך? הזוהר הקדוש מפרש את זה בעצמו. אומר, אלו השלושה יודעים, והם הקרובים, אם הם הפכים את פניו או לא, הקדוש ברוך הוא היה רוצה שבניו יחזרו בתשובה, היה מרומז להם על ידי זה, כן? היום הוא שולח לנו אחד שקוראים לו ליברמן, להגיד לנו תחזרו בתשובה. ליברמן. כן, אבל פעם היה קורבנות, היה עשן, היה סימנים אחרים. היום יש מישהו אחר שאומר לנו תחזרו בתשובה. הוא יהיה בקבר. אל תדאג, אל תדאג. הוא יהיה בקבר. כל כלב ביומו. ברוך השם, בואו נמשיך, הכל טוב. אחר כך, אנחנו... אז אומר שהיו ישראל זכאים... אלה שלא הלכו לבחור, זה קרה ככה. הלאה, הלאה. מי שלא בחר, הוא אשר. הלאה, נו! מי שלא בחר, נכון? נו חבר'ה, כשהיו ישראל זכאים. היה העשן עולה למעלה בדרך ישרה. בעשן שהיה נראה כמו מקל. אם לצד מזרח, אם לצד מערב, ובכל צדדי העולם הנראה ישר. כאשר לא נטה לימין לשמאל, ידעו שהוא עת רצון למעלה ולמטה, והקדוש ברוך הוא רוצה במעשה אל בעירה יתרה. וכן בקורבן המזבח, שישראל זכאים, היה נראה בתבנית המזבח, אריה אוכל את הקורבן, וכאשר לא היו זכאים, רואים תבנית כלב. אומר הזוהר דבר שלישי, שזה לא מובא בחז"ל, בברכת כהנים, שהכהן היה מברך את העם ומזוקף את ידיו, כשהיו ישראל ראויים לברכה, ידיו היו נזקפות בזקיפה בלי טורח כלל. והתרוממו בשמחה וברצון. הידיים שלו היו מתרוממות. וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם. קורא לבד. למה? לפי שהשכינה שורה על הידיים שלו ונזקפו מעצמם. ואז ידע הכהן שישראל ראויים לברכה וברך אותם ברצון הלב. אבל כאשר היו ידיו כבדות ובתורך רב היו מזדקפות ולא היה יכול להרים אותם בנקל, היה יודע שהשכינה לא שורה על ידיו, וישראל לא רואים לברכה. למה? כן, אומר זה היה הסימנים, וזה סימנים שהיה על ידי זה היו יודעים מה המצב של הקרובים. ככה אומר זוהר הקדוש, על ידי זה היו יודעים. כן? פלא פלאות. אז זה כל זה שהקדוש ברוך הוא עשה בעולם את כל הקרובים וכל העניינים, זה בשביל שיהיה לנו לאות וסימן אם אנחנו במצב טוב רוחני או לא. מה אתה אומר? גם קרובים שקרובים, לא? נכון, ככה. כן, אני זוכר גם קרובים, טוב? יכול להיות שעזור, אומר קרובים. לא עזור, אני זוכר גמרא.
זה גמרא ש... כן, זה עזר. טוב, צריך להסתכל עוד הפעם. טוב, מה עוד יש לנו? כן. עוד יש לנו פה בהמשך על העניין של... על השולחן. השולחן כתוב בתורה ככה, ושמת את השולחן מחוץ לפרוכת, ואת המנורה נוכח השולחן, על צלע המשכן תימנה, ועל שולחן תיתן על צלע צפון. יש כאן כפלות בפסוק שהיא לא מובנת. כאן רבי אהרון מבעלז עומד על זה ואומר, כאן הפסוק הולך וחוזר כמה פעמים, משהו לא מובן פה. ושמת את השולחן מחוץ לפרוכת, התחלת עם השולחן, נכון? אחר כך עברת על המנורה נוכח השולחן, על צלע משכן תימנה. אז איפה המנורה נמצאת? בצד דרום. הוא חוזר לשולחן ואומר, והשולחן תיתן על צלע צפון. בשביל מה אתה מדבר ככה? תדבר ככה. את השולחן תיתן מחוץ לפרוכת על צלע צפון, ואת המנורה נוכח השולחן, הצלע דרום. מה אתה מתחיל עם שולחן? עובר למנורה, חוזר לשולחן. זה ממש כפל לשון בסתם. אומר, הדבר יובן, הפי מה שכתוב בספר קדושת לוי. אומר בקדושת לוי על הפסוק, ואכלתם אכול וסבוע, והיללתם את שם השם אלוהיכם. זה פסוק ביואל. אומר, בקדושת לוי יש שתי בחינות שבן אדם שהוא אוכל. יש אחד שהוא אוכל, כמו שכתוב בשולחן ערוך, בסימן רש למד א', וזה גמרא במסכת ברכות. הגמרא אומרת שיש לך פסוק אחד שכל התורה כולה נמצא בזה. מה הפסוק? לא, פתאום. לא, הגמרא אומרת, מה זה הפסוק שאדם, כל גופי תורה תלויים בו? נו, בכל דרכך דעהו, כל דרכך דעהו. אכילתו, שתייתו של אדם, הכל צריך שיהיה לשם שמיים. אז יש בן אדם שבאמת כל כולו אכילה לשם שמיים. הוא לא אוכל סתם, אף פעם, שום דבר. אלא אוכל רק בגלל שהוא רעב ורק לשם שמיים, שלוקח לעבוד את השם, כל הזמן הוא מחווה. אבל עצם האכילה עצמה, הוא לא מקדש את עצמו ולא כלום. הוא אוכל אוכל, אבל הוא אוכל לשם שמיים. אז זה מעלה אחת. אבל יש לך צדיקים שהאכילה עצמה היא עצמה קדושה. הוא מקדש את עצמו באכילה עצמה. כל אכילה והאכילה שהוא אוכל זה בקדושה, בטהרה, באופן מיוחד. עצם האכילה אצלו זה עבודה. לא שהוא אוכל על דעת שיהיה לו כוח לעבוד את השם, אמצעי למטרה, אלא האכילה עצמה היא המעלה. וזה מה שאומר... ואכלתם אכול וסבוע, והיללתם את שם השם אלוהיכם. על אומר שעל ידי זה שהוא, זה האכילה השנייה, אכלתם אכול וסבוע שהאכילה עצמה קדושה, הוא מקדש את עצמו באכילה בפני עצמו, ואז והיללתם, האכילה עצמה זה הילולים להשם. לא שזה מביא אותו לידי עבודת השם, אלא האכילה עצמה אצלו זה עבודה בפני עצמה, כן. אז זה אומר שזה רמז פה הפסוק על השולחן, כאן הזוהר הקדוש מעריך הרבה שהשולחן הזה, שהשולחן של הבן אדם, שהכל עומד, זה השולחן אשר לפני השם, מי מעיד על הבן אדם, שולחנו של אדם מעיד עליו, כן? ושאני זוכר שקברו את הרבי מלובביץ', אז במה חיסו אותו? בשולחן שלו. את השולחן של ההתוועדות שהיה עושה עליו את כל ההתוועדויות, אז זה פירקו ועשו מזה כאילו ארון, בארצות הברית אסור לקבור לו בארון. הם מאוד מקפידים על החוק הזה, למה? בגלל שהם מפחדים מחיידקים. הגויים אומרים שאם אתה מכניס בן אדם לאדמה... חיידקים, אני חושב שזה פתוק הפוך. נהיה חיידקים. בארונים חיידקים, אבל בשביל באדמה, כל נספק באדמה. כן, בקיצור, אין שאלות על גויים, זה המצב. והם מאוד מקפידים בזה, הם שולחים בלשים, אצלהם זה עבירה חמורה מאוד. אוי ואבוי אם יקברו לו בארון. זה ממש צרה צרורה הדבר הזה, אין מצב. אבל אצל הרבי הרייץ וגם אצל הרבי מה עשו? שבשעת הקבורה סגרו את המקום, סגרו, לא, סגרו את המקום ושברו את הארון, בתוך הקבר שברו את הארון והכניסו אותו, ואת הארון עשו אותו שהוא יהיה במקום לבנים, ששמים לבנים, נכון?
אז שמו את הארון, וזה מהשולחן של ההתוועדות שלו. מה שהוא היה עושה שבתות, שולחן, וזה קברו אותו עם זה. הרב הגדול, הרב יוסף עדס, שקברו אותו, הוא ביקש שקברו אותו עם השולחן של הישיבה בפורת יוסף. היה לו שולחן שהוא לימד עליו 40 שנה, הוא ביקש שיכניסו את השולחן לקבר יחד איתו. ככה היה. לא יודע בדיוק איך זה נכנס, אני מספר לך שמה שברור שהשולחן לא היה בישיבה איתו. לא משנה, אז זה ככה הוא ביקש, שולחנו של אדם מעיד עליו. אז זה בעיקרון נאמר גם על השולחן של האדם אוכל, לא נאמר על השולחן של הלימוד, אבל גם כן, אבל ברעיון שולחנו של אדם מעיד עליו. אומר, זה שתי הבחינות של הצדיקים, זה נרמס פה בעבודת השם. אומר, בהתחלה אומר לך, ושמת את השולחן מחוץ לפרוכת, והשולחן, והמנורה נוכח השולחן. למה אתה, יש לך שולחן? למה יש לך אוכל? הרוצה להחכים ידרים, הרוצה להצפין, לעשיר יצפין. השולחן זה עשירות. אומר לך, האדם שיושב אוכל, למה? בשביל שיהיה לו חוכמה, שיהיה לו מנורה נוכח השולחן. אבל הדרגה הרוחנית הגבוהה ביותר זה שהאכילה עצמה הוא אוכל אותה בקדושה מיוחדת. וזה מה שהוא אומר, זה הסיום של הפסוק. והשולחן תיתן הצל הצפון. הקודשי קודשים שחיתתן בצפון. המעלה הגדולה ביותר זה שאדם מקדש את האכילה שלו עצמו. שכל אכילה ואכילה, כל לעיסה ולעיסה, הכל זה לשם ייחוד קודש ברוך הוא ושכינת. כן? זה המעלה הגדולה. זה סיפור שהיה עם הרב הגדול, רבי ישראל מרוז'ין. רבי ישראל מרוז'ין היה די צעיר, הוא נפטר בגיל 50 ומשהו. והיה דברי חיים מצאנז, היה זקן מופלג, היה נוסע אליו, לקבל את פניו, הולך, נוסע מדינות, עיירות, פעמים שפעם, לא לוקחים איזה מטוס באים או איזה רכב. נסיעות, סוס ועגלה, להגיע, לראות פני צדיק. ואז פגש אותו ברוך טעם, והרב באו פרנקל תאומים. ואז הוא שואל את הרב, דברי חיים מצאנז, אמרו לו, אתה צדיק בפני עצמך, תמיד חכם, חיבר שוטים, תשובות, הגאון הגאונים. מה אתה צריך לחטט רגליך לראות אברך צעיר, אבי ישראל מרוז'ין, מה העניין? אמר לו, יש לנו שתי הרים, יש הר המוריה ויש את הר סיני. הר סיני עליו ניתנה תורה, והר המוריה... שם נעקד יצחק על גבי המזבח. היות ששם פשט יצחק אבינו צברו על גבי המזבח, זה הפך להיות קדושת עולמים. אבל התורה, במשוך היובל, הם יעלו בהר, ברגע שנגמר מתן תורה, אין שום קדושה בהר סיני. נגמר. אומר כמה מעלה גדולה של התורה, אבל המעלה של המסירות נפש, שיצחק פשט צברו על גבי המזבח, זה מעלה שקדושת עולמים, זה אין לזה סוף. אומר לו, אנחנו, אומר לו על עצמו, הרבי מצאנז אומר, אנחנו יכולים להיות גאונים בתורה ויושבים ולומדים, והכל בסדר. המעלה, אבל עדיין, הצדיק מרוז'ין אומר, כל רגע ורגע פושט צווארו בשביל הקדוש ברוך הוא. אז לכן זה קדושה מיוחדת שאין כמותה. זה לא כמו שאדם יושב ולומד תורה, זה קדושה מעל קדושה באופן מיוחד. ככה אמר לו. יש גם כן, באלקוט ראובני מביא, דבר מעניין, שבפרשת שמות, בסנה, כתוב הקדוש ברוך הוא אומר שיתצאו מארץ מצרים, כן? בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על הר הזה. נשאלת השאלה, מה? מתן תורה זה נקרא עבודה? תעבדון את האלוהים זה קורבנות, תפילות, מה? תעבדון את האלוהים על הר הזה? סך הכל היה מתן תורה והתקדמו הלאה, מה? אז אומר, עיקות ראובני מביא מדרש, שבשעה שהקדוש ברוך הוא עשה את מתן תורה, הלביש את הר המוריה על גבי הר סיני והביא את התורה. וזהו תעבדון את האלוהים על ההר הזה, הר שנמצא על ההר הזה. אנחנו בהר המוריה עד היום עובדים את השם, תפילות, הכל. הר המוריה נשאר לעולמים בבחינת עבודת השם. וזהו על ההר הזה, זה הר המוריה שהתלבש על גבי הר סיני. זה דבר פלא פלאות. עכשיו יש לנו שלושה כתרים פה, אומר המדרש. אמר רבי שמעון בר יוחאי, שלוש כתרים הם, כתר מלכות, כתר כהונה וכתר תורה, כן?
אומר, בכולם כתיב, בשולחן, יש לך את השולחן, נכון? יש לך את הארון ויש לך את המזבח, תודה רבה. השולחן זה כתר מלכות, נכון? ולכן זה נרמז במילה פטורה. פטורה זה המלכות בארמית. פטורה זה שולחן בארמית. וזה רומז לכתר מלכות של דוד המלך. ולכן זה מה שאומר שם בלק, פטורה אשר על הנהר, שראה בלק שעתידה מלכות ישראל לצאת ממנו. למה? רות המואביה הייתה מי? הבת של עגלון. עגלון היה הבן של בלק, נכדה של בלק. וממנה יצאה מלכות בית דוד. ראה בלק בכוכבים שבו היה מקוסם, נכון? קוסם אמיתי, לא כמו סתם סיפורים. הקוסם היה מומחה גדול בתחום, הוא ראה בקוסמיות שלו שכל מלכות ישראל תצא מהנכדה שלו. לכן אמר פטורה, אמר בערה לי, אומר הרב הידה, מה זה ערה לי? תקלל אותי. אומר אם מלכות ישראל עתידה לצאת ממני, תקלל אותי כדי שמלכות ישראל לא תצא ממני. ככה עד כדי כך, תמות נמשים פלישתים. וזה נרמז פטורה, לרמוז לעניין הזה של הזר זהב של השולחן, שזה מלכות בית דוד, לרמוז לעניין הזה. אבל אומר זוהר, אומר המדרש בשם רבי שמעון בר יוחאי, יש לך שלוש כתרים, בשכולם לא כתוב אלא ועשית לא זר זהב סביב, אבל בארון מה כתוב? ועשית עליו ללמדך שכתר תורה מעולה מכולם. שאם אדם זכה לתורה, כאילו זכה בתורה בכולם. כן? עכשיו, אומר כאן רבאון מבן זומר בשם אבא שלו המעריד, שכידוע מה שכותב פה בבעל הטורים. בעל הטורים אומר, כל המידות של אהרון היו שבורים, נכון? המה וחצי, המאתיים וחצי, לא היה שום דבר שלם, אלא שבור. למה? בגלל לרמוז לי שהחזן מה שאומרים, שאין דברי תורה מתקיימים, אלא במי שדעתו שפלה, לכן הם שלו דברי תורה למים, מה מים יורדים ממקום גבוה למקום נמוך, אך כך אין דברי תורה מתקיימים, אלא במי שדעתו שפלה. גאווה זה הפך, זה מביא לאדם שכחה, לא נתפס אצל הבן אדם התורה אם יש בו גאווה. זה כלל גדול. ו... אבל אתה רואה שהגאווה... זה מה שאמרו שם... גנטי. גנטי. מה? אני רואה שזה גנטי. מה, משפחתי או עדתי? לא, עדתי אפילו, יכול להיות גם, אבל אתה רואה שאבא או האמא גאוותנים, אתה רואה את זה אצל הילדים. מה השאלה? אתה רואה את זה ממש בבית... לא יודע אם זה גנטי כמו ש... אני חושבתי גם אדם שאתה רואה אותו שהוא אדם בעל צדקות, הילדים שלו גם אותו דבר. בדרך כלל חינוך של הילדים עובר לילדים, חינוך של ההורים עובר לילדים. זה לא גנטיקה, זה חינוך. חנוך הנער אפי דרכו. גם כי יזכיר, עושה ממנו. הגמרא אומרת שאתה זורק עץ, הגמרא אומרת שאדם זורק עץ, איך הוא נופל? אז הוא נופל על עיקרו, הוא לא נופל הפוך, הוא נופל ישר. איך שהוא גודל. הוא אומר גם פה, בן אדם, ילד, אתה רואה אותו בערך בגיל 40, הוא נהיה כמו אבא שלך. הוא מעתיק, זה ככה זה קורה. זה הגמרא אומרת, שאתה זורק עץ, החוט ריקה, זה חוזר אחורה. לכן זה התביעה הגדולה לבן אדם, שהוא צריך להיות דוגמה אישית. להראות לילדים שלו דוגמה אישית, הילדים שלו רואים דוגמה אישית, יודעים איך להתנהג. נראה לי אבות גנבים, הילדים גנבים אותו דבר. כן, כשבעלי צדקות, אתה רואה את הילדים בעלי צדקות. גם יש אבו. מה? מהממשלה הכוונה. לא, רק בין הפומבדיתא. במקום מסוים, גם הוא עומד פומבדיתא. רוב גנבי ישראל נינו שמה. זוג שמתבגר, בניה בן 80, הם דומים אחד לשני כבר. כן. ככה אני קראתי, וגם אני רואה את זה. בני 85, אני רואה, אבל האישה דומים אחד לשני. אוקיי. טוב. נכון, משה? שמת לב? הכל בסדר. כן, ויש לומר... כן, אז זהו, ממשיכים. נו, אז אומר, זה עמד ללמד אותך. ואנחנו חוזרים, למה נאמר זר על הזר של אהרון? ועשית עליו ללמדך שכל מי שיש לו כתר תורה יותר מעולה מכולם. כתר תורה יותר מעולה מכולם, למה? שעל ידי כתר תורה רואה
שאפילו שהוא זכה לכהונה ומלכות, עוד הוא לא הגיע לכלום. בתורה זה הענווה הכי גדולה. הגמרא אומרת, יש זוהר. זוהר אומר, מי שהוא קטן, מי שהוא זעיר, הוא רב. אדם שלא יודע הרבה, הוא עושה סיפור מהידיעות שלו. הוא יודע כמה חידושים, מספר כל היום חידושים, אומר לך, תשמע חידוש, תשמע יש לו מה לומר. אבל אדם שיודע הרבה מאוד, שתקן, לא מדבר. מה, כמה שהוא יודע, הוא מדבר. כן, כמו קשקש קריה, כן. אדם, מי שהוא זעיר, הוא רב. אדם שהוא קטן, לא מדבר הרבה, סימן שהוא גדול, הוא יודע הרבה. אבל מי שהוא רב, הוא זהר. מי שהוא גדול, הוא קטן. הוא יודע להגיד כמה חידושים, הוא לא יודע הרבה להגיד. אין לו מה, הרבה מה למכור. זה כלל גדול, למה? הכלל אומר שכמה שאדם יודע יותר, הוא מרגיש עצמו יותר כמה הוא קטן. אתה לומד סוגיה, אז אתה פעם חשבת שאתה יודע שס. אני אמרתי כל השס, אני אגיד לך מה כתוב, כתוב, יודע שס, כל הכבוד. פעם הביאו כזה בן אדם לחזון איש. בן אדם שיודע את כל השס. שאל אותו כל שאלה, יודע בכל השס, איפה כתוב. אמר החזון איש, לא ראיתי עקירת התורה גדולה מזו. למה? הוא אומר, מה זה, זה לימוד זה? ככה לומדים? זה לימוד שטחי, זה צילום. הוא צילם את הדפים, הוא יודע הדפים. אבל זה לא לימוד. לימוד זה להעמיק בסוגיה, להבין את השורש יסוד ומה ההלכה, ולנתח את ה... לשבת ללמוד, זה סוגיות. מסופר על הרב דרזי, הרב יצחק, שיהיה בריא, הבן של הרב יצחק דרזי, בעל שבות יצחק. הוא חיבר ספר על הרבה ספרים, על הלכות שבת. הרבה, הלכות מוקצה, הלכות בורר, הלכות זה, מלא הלכות. והוא שימש הרבה את הרב אלישיב, הוא מאוד הרבה, וזה מיוחדיות בספרים שלו, זה השימוש של הרב אלישיב. הוא למד את מסכת שיהיה בשבת כמה שעיונים טובות בעיון נמרץ. וככה, וחיבר ספרים, הכל דבר. אחרי, גמר ללמוד, בא לרב אלישיב ואמר לו, מה נלמד עכשיו? אמר לו, עוד הפעם את מסכת שבת. אמר לו, מה? אמר, כל מה שלמדת זה רק הקדמה לפעם הבאה מה שתלמד. כשאדם לומד עוד הפעם, אז עוד הפעם יפתח לו עולם אחר. עכשיו הוא מבין יותר לעומק, הוא מבין יותר מה קרה פה בכלל. כל מה שהוא למד עד עכשיו, זה לא דומה בכלל. כמה שאדם לומד, אז הוא יודע כמה רובדים יש בתורה. אדם שלא לומד, חושב את עצמו שהוא ידען אחד גדול, חושב שהוא יודע הרבה. תפוס בן אדם שיודע תנ"ך, חתן התנ"ך, אומר לך, אני בקיא בכל התורה כולה. כל התנ"ך הבוריון, אני יודע, מבסוט מעצמו, אני יודע את כל התורה. תורה מהלכת, אומר לך. ואיך פתחת בבלי, ירושלמי, יודע מה מדובר. כמה שאדם יודע יותר, יודע כמה הוא קטן. יודע גם סודות התורה, מבין כמה הוא קטן, כמה הוא כלום. ולכן זה בסוד שחזל אמרו, שכהן גדול משתחווה בכל ברכה או ברכה. אבל מלך, כיוון שקרה, לא זוקף יותר. למה? כמה שאדם מתעלה יותר, נהיה יותר, יודע כמה הוא קטן יותר. וזה מה שעושה לך התורה. על ידי, אדם יש לו כתר כהונה, כתר מלכות, מבסוט מעצמו, יש לו מלכות, יש לו כהונה, הוא אומר, זה כתר. אבל כשמגיעים לכתר תורה, מבינים שהכל זה אפס. הכל זה, זה כלום. לכן כל המידות שבתורה היא שבורות, שזה להראות לאדם טענה ושבור. זה יסוד מה שהחזל אמרו, רבי יהושע בן חנניה. פגשה אותו, הקסר, אמרה לו, בת הקסר, אמרה לו, חוכמה מפוארה, בכלי מכוער. אמר לה, איפה אבא שלך שם את היין? אמר לה, בחרס. אמר לה, שמי בכסף, בזהב, וזה מלך, מה זה קסר שם בחרס? הלכה, שמה את זה שם בכסף וזהב, הכל החמיץ. מה אמר לה? מה התשובה? מה הקשר? אומר, בגלל שהוא מכוער, יש לו חוכמה מפוארה. זאת אומרת, אדם שיש לו כבוד, אדם שהוא יפה, זה חסרון. הכבוד מוריד לאדם את השכל, מוריד לו את החוכמה. בזה שאין לו כבוד, אז יש לו את החוכמה. אבל בזה שיש לו כבוד, אז הוא מאבד את החוכמה. זה כלל גדול. יש במאור ישראל עושה את החישוב הזה. יש יוצא מן הכלל כמובן. אין יוצא מן הכלל. יוסף הצדיק. אבל הוא לא התפאר בחוכמה, ביופי שלו. אוקיי. בסדר, אבל זה לא יתפאר בזה. זה כשאין לאדם כבוד, אז זהו. אבל אדם שנהנה מכבוד, התורה משתקחת ממנו. אין לך חסרון גדול מזה. ברגע שיש לו כבוד, אז התורה משתקחת ממנו. זה הפך מזה בדיוק. כן. אבל הרב יהושע בן חנניה, עם התורה שלו, אין לו כבוד? אתה רואה? כאילו, יכולים לכבד אותו, אבל הוא לא מקבל את הכבוד, אמין? זה... מעשה שהיה עם הרב יצחק בלזר, פעם אחת הוא הגיע לאיזה מקום, והוא היה גדול לתלמידים של רבי ישראל סלנט, הוא גר פה בשטרוס, בירושלים.
וכשהוא הגיע לאותו מקום, כולם הרימו אותו על הכתפיים וקיבלו את פניו, תחנת רכבת, ושמעו אותו ממלמל עם עצמו. מישהו ששם את האוזן, ישמע, מה הוא ממלמל? הוא היה אומר, סיחבו את הנבלה, סיחבו את הנבלה. ככה היה אומר על עצמו. כן. לא היה מחזיק עם טובה לעצמו. כן. ראינו את זה אצל סבא, כמה פעמים ראיתי אותו את זה. הוא לא היה סובל שמכבדים אותו. הוא היה שונא את זה ממש, בצורה קיצונית מאוד. ממש. הוא מאוד סבל מזה. הוא ממש סבל מזה. הוא לא היה אוהב ששרים לו ומכבדים אותו. הוא מאוד לא אהב את זה. לא, לא, לא. ופעם אחת היה סיפור שאני הייתי שם, אני ראיתי את זה. היינו במלון המרכז, בכל שבת, אתם זוכרים, כל שבת תשובה וגם שבת הגדול, פעמיים בשנה. סבא היה בא במלון המרכז, היה בא לפורת יוסף בלילה, והיה אומר איזה קדיש משהו משהו, אפשר היה להקליט. ו... ואחר כך ברוחיים למחרת. ככה היה, קבוע. וזה היה לנו הזדמנות, אנחנו, סבא לא היה אי שיחה, לא אפשר לדבר איתו אף פעם. אין לי מי לדבר, כמו שאומרים. ההזדמנות הייתה לדבר איתו, זה היה אז, במכונית אפשר, וגם בבית מלון שם, אחרי השיעור. אין לי מי לדבר, לא, אולי איש שיחה, לא היה מי לדבר. מה העניין? ביטול? אבל הזמן. כן, לא, לא, הם היו תולעת ספרים, לא, לא שייך. הוא יושב אוכל עם ספר, הוא לא, לא... אין לי מי לדבר, זה לא, לא היה מי לדבר. כן, לא איש שיחה, לא איש דברים אנוכי, ככה. כן, הייתי רוצה לשאול אותו שאלות לפעמים, הייתי שואל דרך הלשכה, הייתי מטפן ללשכה, אומר הרב נקי, תשאל אותו, תהיה ככה, בדרך, ככה הייתי מקבל תשובה לפעמים. כאילו, אין לי מי לדבר, זה בעיה. טוב. ואז היה הזדמנות ככה לדבר איתו. פעם, בשנה האחרונה, עכשיו זה היה בממתת, תפשין ממתת, והסבתא לא הרגישה טוב, הייתה חולה. ואז היו שרים לו, נכון? היו הולכים מפורת יוסף עד מלון המרכז, שרים לו כל הדרך. הוא היה הולך מאוד מהר, היה רץ, ממש רץ, כולם רצים, רצים מהרה. הוא היה לו הליכה מאוד מהירה, סתם ככה. וככה היה, וסבתא שמעה שכולם שרים לו ושמעה את השירים, אז היא ירדה מלמעלה במלון, וללובי, לראות ששרים לו וזה. ואז נכנסנו למלון, לא נותנים לכנס לאף אחד, רק אני נכנסתי איתו ועוד כמה זה. ואז הוא רואה אותה למטה, הוא אומר לה, מה את עושה פה? היית בחדר, איך הגעת למטה? היא אמרה לו, אני ראיתי ששרים לך וכל הרחובות שומעים, שרים, הרדתי לראות איזה יופי זה. אז הוא אומר לה, את לא עשית טוב. אמר לו, למה? אמר לו, זה כבוד התורה ומה יש? הוא אמר לה, הם מצערים אותי מאוד, ואת באה לראות איך הם מצערים אותי? כך הוא אמר לה. שמעתי את זה, איך הוא אומר לה את זה. כן. הוא היה סובל מזה, הוא לא אהב את זה בכלל. כן. טוב. מה עושה לך במצרים? מה? שפעם הוא ועוד רב הלכו לאיזה מקום, הרב השני ברח מהכבוד, אך המצרים ברחה, הוא אמר, בוא תחלק איתי בכבוד. אל תשאיר לי את כל המזה. כן. לא פשוט. טוב, ועשו אהרון. תודה רבה, פעם הרב היה מברך אותנו מחסום לבדיע, היה מברך אותה את כל הקהל מהחלון למטה כל האנשים. עכשיו עשו, אחר כך עשו בסטדיון וזה, אבל אז הוא אמר, אני שמעתי, הייתי שם אומר, חבל על הזמן, אני מברך אתכם פה, אף אחד שלא יבוא. אני... פה ביסדים הוא אמר. ואם לא, ואם לא, אני שם מארץ, מה, מה אתה רואה? ככה אמר על עצמו. הוא אמר את זה כל הזמן. כל הזמן אומר את זה. הוא פעם ביסדים אמר, היה קבלת פנים, קבלת פני רבו ברגל. אז הוא אמר ביסדים, יותר טוב שלא תבואו. עדיף שלא תבואו, חבל על הזמן. אבל מי שרוצה לבוא, זה ביום שלישי, וככה היום. ככה אמר. אבל הוא אמר על עצמו, שם הארץ, מתי נלמד? כן. הוא הרגיש, זה לא סתם אמרה, הוא הרגיש את זה בחוש. הוא הרגיש את זה בחוש, למה? כי מבחינתו לדעת עוד הלכה ועוד הלכה, כל הזמן יש עוד רובדים בהלכה, אתה מגלה עוד דבר, אתה עד עכשיו למדת פעם ככה, פתאום אתה מגלה את העולם אחרת, אז זה ככה, זה עולם אחר. לכן התלמידי החכמים הגדולים הם הנווטנים, למה הוא הנווטן? כי הוא כל הזמן מגלה רובד יותר עמוק, וכל מה שהוא יודע עד עכשיו, כאילו לא היה. כאילו עוד הפעם, הכל מהדש, כאילו, הרי אני כבן 70 שנה, ועוד הפעם עכשיו מתגלה לפירוש פה במרן איך התכוון ומה התכוון שולחן ערוך. איפה היית עד עכשיו? מה למדת את זה כל כך הרבה פעמים? לא ראית את זה? זה ככה זה. טוב. ועשו אהרון לצאת שיטים.
ולמעלה כתוב, אומר המדרש, רבה ועשו לי מקדש, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם צוני ואני רועה, עשו דיר לרועה, עשו דיר לרועה, אתם כרם ואני שומר, עשו סורכה לשומר, אתם בנים ואני אביכם, עשו בית לאב, כדי שיבוא וישרה אצל בניו, שנאמר, ועשו לי מקדש. פה יש כאן שלוש משלים שהקדוש ברוך הוא קורא לעם ישראל, צון, כרם ובנים. והקדוש ברוך הוא מעליהם ואומר, תעשו לי בית. למה? אומר היפה תואר בשם הרב גבריאל בן אליה, זה מאחד מהקדמונים. אומר, יש שלושה סוגים בעם ישראל. יש סוג בעם ישראל שעושים תורה ומצוות בלי להבין שום דבר. כמו אבא שלו גידל אותו ככה, חינך אותו, קמים בבוקר, הולכים לתפילה, מניחים תפילים, חוזרים הביתה, אוהד בוקר, נטיית ידיים, וברכת המזון, הוא ככה עושה. מצוות אנשים מלומדה, הוא לא מבין שום דבר מה שהוא עושה. אומר, זה דומה לצומח, שאין לו שום הרגש בכלל. זה דוגמה של קרם. ויש כאלה שהם עושים את המצוות, תורה והמצוות מפחד מהעונש. זה גם דרגה גבוהה מאוד. אבל תניה אומר, הלוואי שהיה לנו עירת העונש. בן אדם שיש לו עירת העונש. בן אדם שיש לו עירת העונש, לא מבטל תורה פעם אחת. יושב לומד כל הזמן, והכל, אשרה ואשרה הלכו. אומר, אבל כל זה מה הוא עושה? כי עושה את זה בשביל להינצל מהנזק. זה משל צון. צון. הם יודעים להבחין מיד, הבעלי חיים, איפה הנזק נמצא, מישהו פה רוצה להזיק אותם, לטרוף אותם, אם יש להם רדאר כזה לברוח. וזה צון, רק להינצל מהנזק והעונש. החלק השלישי, זה המקיימים את התורה והמצוות, להידמות לקונם ולעבוד את השם מאהבה. זה כמו בן ואבא. לכן המשל שהביא המדרש, שלוש משלים בדיוק בשביל הדבר הזה. כן? עכשיו עוד אומר המדרש רבה, לא היה ראוי, העולם ראוי להשתמש בזהב. ולמה נברא זהב בעולם? כל זה רק בשביל בית המקדש ובשביל המשכן. וזה נרמז, אומר התפארת שלמה מרודומסק, זה נרמז במה שאמרו חז"ל בפסוק, בכתיסה, לא, בבקל, כל הזהב העשוי למלאכה. מה הפירוש לפי המדרש הזה? כל הזהב העשוי למלאכה. כל עיקר כוונת הבריאה של הזהב, למה? לעשוי למלאכה, בשביל שיהיה צדקה ולכת המשכן. כל מה שיש זהב בעולם זה בשביל זה. כל השפע שיש בעולמות זה בשביל עם ישראל, כן? שמזכה אותנו. עכשיו יש לנו כאן, אנחנו נמצאים, משנכנס אדר, מרבים בשמחה. הגמרא אומרת, כשם שמשנכנס אב, ממעטים בשמחה, כך, משנכנס אדר, מרבים בשמחה. נשאלת השאלה, מהי כשם? מה הדמיון? מה אתה מכניס לי פה עכשיו את תשעה באב? מה הדמיון? הוא אומר, כשם. כשם שמי שנכנס אב ממעטים, כך מי שנכנס אדר מרבים. תודה, מה הדמיון? מה אתה רוצה ממני? כל אחד לעניינו. מה שייך? אז יש פירוש נפלא מאוד ככה. בהלכות אבלות של תשעה באב, אנחנו רואים דבר מעניין. לא מעניין, מה לעשות? אבל שכמה שהאבלות מתקרבת, ככה ההלכות הולכות וגוברות. בבין המצרים לא מברכים שהחיינו ולא קונים בגדים חדשים וכדומה. אחר כך מגיע לך יום ראש חודש אב בשר ויין, נכון? אחר כך מגיע שבוע שחל בו, לא מסתפרים, לא מחבסים וכדומה. מגיע תשעה באב בעצמו, חמישה עינויים. זה הולך וגובר. האבלות לא אותו דבר. כל בין המצרים הכל אותו דבר, אומר לך לא. כמה שאתה מתקרב לתאריך, אז זה ככה הולך ועולה האבלות. אומר, כשם שמי שנכנס אב ומעטים בשמחה, שכמה שמתקרבים לתאריך זה הולך ומוסיפים בצער, כך מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. לא שמחים בכל חודש אדר אותו דבר, אלא כמה שאתה מתקרב לתאריך יותר, אתה צריך להיות יותר שמח. להוסיף בשמחה כל יום, עוד קצת ועוד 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 ועוד. כשאתה מגיע לפורים, אתה בטיפ והסוף של השמחה שלך.
אז זה צריך הכנה, להיות שמח זה עבודה קשה, כמו שהרמב״ם כותב בהלכות פרק ז' בהלכות לולב, זה מעלה גדולה להיות שמח, עבודת השם בשמחה, זה הזמן שיש לנו, שעבודת השם בשמחה, בספר חסידות מובא דבר מעניין, מת ט"ו בשבט, אין לנו שבועיים שאין לנו תאריך של חג, עד חג השבועות, כל הזמן. ט"ו בשבט היה לנו, עכשיו הנה היום יש לנו ראש חודש, חודש, מעלה גדולה, כתוב לעשות סעודות בראש חודש, שולחן ערוך. אחר כך יש לך פורים קטן, כן, לא אומרים תהנון, זה גם י"ד, גם ט"ו, כל העולם. אחר כך יש לך ראש חודש, עוד שבועיים ראש חודש, עוד הפעם פורים, אחר כך ראש חודש ניסן, כמה מעלות יש בראש חודש ניסן, אחר כך פסח, פסח שני ל"ג בעומר, וראש חודש סיוון, חג השבועות. מט"ו בשבט עד שבועות, לפחות כל שבועיים יש לך תאריך טוב חג, כן? כל זה להוסיף לנו, זה זמנים של שמחה, זה זמנים של עבודת השם בשמחה, להתקרב לבורא עולם. הרבי מלובביץ' אמר בפעם האחרונה שהוא היה, שהוא דיבר, שבשנה מעוברת, אז יש לנו פעמיים חודש אדר. למה? הוא אומר שזה 60 יום בדיוק, זה חודש מלא גם, אז זה 60 יום בדיוק, וקיימה לן שכל דבר של איסור, מתבטל ב-60, אחד ב-60. הוא אומר, כדי לבטל את כל הדברים השליליים והצער, מבטלים אותם ב-60. לכן בחודש אדר יש לך 60 יום של לבטל את הכל. אז החובה שלנו ההלכתית, משנכנס אב אדר, ממרבים בשמחה, מה הפירוש? להעלים עין מהשלילי. אין שלילי בעולם. לכל אחד יש לו כוס מלאה ויש לו כוס ריקה. חלק הכוס מלאה, ואנחנו, הטבע של הבן אדם, זה משהו מעניין. אבל זה טבע רע שיש לבן אדם, הוא תמיד מסתכל על החסר, תמיד רע לו. כל טוב לו, ברוך השם יש לו כל כך הרבה דברים טובים, כל ממש טוב, אבל תמיד הוא מסתכל על הכוס הריקה, אבל אני הייתי רוצה שזה יהיה. תמיד, זה טבע של בן אדם, זה לא יעזור עם זה, כמה שתיתן לו וכמה שיהיה לו, אבל תמיד הוא יסתכל על מה שחסר. אמר לו, יש לך תסתכל כוס מלאה, אז נכון, בסוף ריק, אבל הכל מלא. אומר, תשמח, תהיה מאושר. אומר לך, לא, אבל רגע, אבל למה פה קצת ריק? זה מפריע לי. אומר, בחודש אדר זה הציווי שלנו, להסתכל רק על החיובי ולהעלים עין מהשלילי לגמרי. כל הזמן להסתכל כמה מעלות טובות למקום עלינו, כמה הוא פינק אותנו, כמה אנחנו זוכים לשבת, ללמוד, ללמד. לא דבר פשוט לאנשים שלא זוכים לזה. אולי רוב עם ישראל, חלק ניכר מאוד מהיהדות. לא מכירים את בוראם, לא יודעים מה הם עושים בכדור הארץ, אוכלים, שותים, יושנים, לא זכו לחינוך, לא זכו להתקרב להשם. מה זה מעלה גדולה שאדם זוכה להתקרב להשם? ויש גם בן אדם שזכה להתקרבות מסוימת, להבין יותר בתורה, לקבל רב מסוים, לקבל מידע מסוים. כל זה, זה זכויות שאדם צריך להודות להשם שזכה לזה. מה זה? זה דבר של מה בכך? זה בא ברגל, בחינם בא. מי זוכה לזה? הוא זכה לזה. הוא צריך להיות, איך אומרים, המאושר בבריאה. וזה צריך להודות להשם, וזה העבודת השם שיש לנו בעניין הזה של ההודעה להשם. על ידי ההודעה להשם, כן, על ידי ההודעה להשם והשמחה, על ידי זה זוכים ונהיים כלי קיבול לקבל שפע גדול. ככה מובא בספר קדושת לוי, הוא אומר את דבר רעיון נפלא מאוד, מה שאנחנו רואים בפורים. פורים, הגמרא, יש מעריל אומר, שמי בלילה הוא נדדה שנת המלך, הוא תוקפו של נס, צריך לומר את זה בקול יותר גבוה. החזן בלילה הוא נדדה שנת המלך, אומר את זה בקול יותר רם, יותר גדול. למה? בגלל פה תוקפו של נס. מה זה תוקפו? עיקרו של נס, בלילה הוא נדדה שנת המלך. לכאורה, זה לא נכון בכלל, לא מובן. לכאורה, כל הפרק הזה, בלילה הוא נדדה שנת המלך, ושהביאו את ספר הזיכרונות, ומרדכי יהודי רחב על הסוס, והכל נחמד טוב ויפה, זה פרקים יפים, נחמדים, מיותרים. כל פורים יכול להיות גם בלי הפרק הזה. וגם אסתר מזמינה את תמר, ואומרת, אני אשתרבב במן הרע הזה, ותולים אותו. נגמר הסיפור. למה היה צריך את כל הסיפור של ככה יעשה לאיש, ועוד אתה בלילה הוא נדינה שנת המלך, כל הניס הזה וכל הסיפור הזה, למה צריך את כל זה? לכאורה זה דבר מיותר, ואתה עוד אומר לי שזה תוקפו של נס, עיקרו של נס זה היה, למה עיקרו? אומר הקדושת לוי, בגלל הצומות וזעקתם של היהודים שחזרו בתשובה, בגלל זה
הקדוש ברוך הוא נגזר עליהם שיהיה להם טוב, והגלגל יתהפך לטובתם. אבל מה? הם היו בצער ועצבות ובמרירות, בוכים, צועקים, ושלושה, זה היה שלושה ימים, לילה ויום, תענית, פסח היה, ביטלו את ליל הסדר, ביטלו הכל. המצב היה על הפנים, כמו שאומרים, משהו משהו, לא כמו היום, סתם. זה לגמרי היה מצב ככה לא פשוט. ואז היה נגזר עליהם שיהיה להם שפע, אבל הם לא היו כלי קיבול לקבל את השפע, כי היה חסר להם שמחה. ואין כלי מחזיק ברכה אלא השמחה. הם לא היו ראויים לקבל שפע של הנס. למה? כי לא היה להם שמחה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? היה צריך עכשיו לשמח את מרדכי ואת כל היהודים. צריכים לשמוח. איך עושים את זה? אז בלילה הוא נדד שנת המלך, ומבינים את האמן, והוא לוקח את מרדכי, והוא נותן לו בעיטה בראש, וכל הזה, והוא מסתובב ככה ברחובות, ומובא בתרגום שני שם, שאסתר בכלל לא ידע מה הסיפור הזה. היא לא ידע שהאמן לא ישן, שהחשבוש לא ישן בלילה, וכל זה. היא ישנה רגיל, לא יודעת מה החיים שלה כלום, היא לא יודעת מה קורה שם, ולא יאמר, פתאום היא רואה המולה ברחובות, וראה את מרדכי רוכב על הסוס, ואת המן לוקח איתו, היא לא הבינה מה קורה פה, איך התהפך. ואז הוא לא זוכר את הפסוקים, הוא צועק, היא צועקת לו מלמעלה מהחלון, אסתר, צעקה לו פסוקים, והוא מחזיר לפסוקים בחזרה, כל מיני ככה, זה היה ממש משעשע כמו שאומרים. הגזרה הייתה בעיצומה, מצב קשה, באמצע צום, הוא לא חילל את הצום שלו, מרדכי, בצום, יושב על הסוס בצום ביום השלישי, אבל איך אומרים? נתנו לו אווירה של שמחה, שמחו אותו, שמחו את כל היהודים, וככה השמחה הזאת נתנה כלי קיבול שאפשר לקבל את השפע האלוקי שנגזר עליהם. יוצא שכל אדם שצריך לדעת שהרבה פעמים אנשים שבאמת הניסיון של הבן אדם, היצר רע מביא לאדם עצבות, אומר לו כאילו מראה אותו דפוק, מראה אותו לא בסדר, יצר רע דופק את הבן אדם באושר. הצדיקים הכי גדולים, כל הזמן היו מאושרים, כל הזמן שמחים. היה לנו פה את הרב כדורי, זוכרים אותו? כל הזמן היה מחייך, נכון? קראו לו יצחק, כל הזמן. אומר דוקטור שוסי, נפטר כבר, אומר, הוא היה לו מחלת אור, לרב כדורי, מגרדת, חבל על הזמן. הוא אומר, אני לא מבין לך, בן אדם הזה היה מחייך. כל, היה לו גירודים כאלה בגוף, חבל על הזמן. הוא אומר, אתה רואה אותו כאילו מבסוט מהחיים שלו, כאילו מפה עד אמריקה. אותו דבר גם היה הרבה צדיקים, גם בבא סאלי ככה, גם הרב שרעבי, כל הצדיקים. הרב שרעבי היה בעל ייסורים גדול מאוד, הוא סבל גם כן. ומבסוטים, מחייכים, כאילו אתה רואה את העולם לפניהם, כאילו הכל בסדר, מה הוא סובל, מה עובר עליו. כאילו לא קורה כלום, כל הזמן בשמחה, מסמחים את עצמם. ובאמת צריך לשמוע, אנחנו זוכים לעבוד את השם, לשרת את השם, לעבוד אותו. אין לך מעלה גדולה מזו, הודו את השם בשמחה, בוא לפניו ברננה, רבי חנניה, ונקשה, אומר. צריך קדוש ברוך הוא לזכות את יוסף, ראה להם את המצוא שם בעצם האנצית. כה יגדי תורה ויעדיר. אמן. אמן. שמרבה מרח לעלם, ואמן מיה יתברך, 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 ואמן מיה יתברך,